מינוס 1 שווה 2. אל תיתן למחשבון שלי ליפול לתוך המים. סיימתי את המבחן ב60 שניות, טעות בחישוב, תן לי עוד 5 דקות. כל יום מחשב עד שיגיע ל100, נונגל לובש זאת כמו קמע. ולא לשכוח לעזור לאחרים, החיים עצמם הם לא רק ציונים. את הלב שלי תכפילי ב1000 ואל תחלקי אותו לאף אחד. חילוק ארוך לא יעזור לך כי הפתרון רשום לי כבר כאן. הממוצע שלך עוקפת שלי בטקס בגרות, תהי לצידי, הסיכוי הוא 0.1 פלוס לא מינוס, אני אמות לבד. ישבתי בכיתה, ראש בעננים, המספרים רוקדים לי מול העיניים. המורה שואלת, אני עוד בחלום, כותב נוסחאות אבל זה סתם הדיפלום. הלב פועל כמו מחשבון מסוללה, כשאת עוברת כל הלוגיקה נעלמה. אז אולי בציון אני רק 80, אבל בך אני חוצה את הגבולות המתמטיים. את הלב שלי תכפילי ב1000 ואל תחלקי אותו לאף אחד. חילוק ארוך לא יעזור לך כי הפתרון רשום לי כבר כאן. הממוצע שלך עוקפת שלי בטקס בגרות, תהי לצידי, הסיכוי הוא 0.1 ולאחרי הכל לא יהיה לבד. את הלב שלי תכפילי ב1000 ואל תחלקי אותו לאף אחד. חילוק ארוך לא יעזור לך כי הפתרון רשום לי כבר כאן. הממוצע שלך עוקפת שלי בטקס בגרות, תהי לצידי, הסיכוי הוא 0.1 ולאחרי הכל לא יהיה לבד.